שנה טובה. היה חשוב לי לאחל לכן שנה טובה בשמי ובשם הצוות הנפלא שלצידי בימים מאוד מאוד לא פשוטים ומאתגרים. אני ממש מאמינה שבגדים יפים עושים מצב רוח טוב, ואנחנו מבטיחות לא לוותר, להמשיך לייצר. כפי שאתם רואות, המפעל מאחוריי שקט ודמום, אבל אנחנו כאן נמשיך לעבוד במהלך הסגר, לתקשר איתכן, לשלוח אליכן את הבגדים שלנו, כי אין כמו בגדים יפים לעשות מצבים מעצבנים ולא נוחים לנעימים קצת יותר. אנחנו מודות לכן מקרב לב, זה לא מובן מאליו שאתם לצידנו בכל הזמן הזה, זה באמת ימים לא פשוטים. אני מאחלת לכולנו שממש תכלה שנה וכלילותיה, ותבוא עלינו שנה מבורכת, בריאה, שלווה יותר, ובאמת חוץ מלחזור על זה ולומר תודה רבה, אין לי מה להוסיף. שנה טובה.